הגיעו חברים, שחרר אותה רגע. הגיעו חברים לפינצ'י. פינצ'י שומר על הטריטוריה, בהתחלה היו נביחות וקצת נשיכות, אבל עכשיו הכל בסדר. אחרי שהוא הסביר להם שהוא המלך פה. איך קוראים לכלבים? צ'אבי ולולה. צ'אבי ולולה יודעים שפינצ'י הוא המלך פה. אז הכל בסדר. שבת שלום לכולם, בלי ריב, נתינה, אהבה, אהבה לזולת, נדיבות, חמלה.